بعزرات الشين بعزرات الشين ودار باه حودش توب مبارخ عشان ما زي سلومين لعيلوي نشمات مريم بتصرا كيف تبى بتصرا او بتخين حلا عينو عينو ببريت يتعكمنو كم دكوت محلا لين شلون من الحين بيت بورا اخ جابرييل بن حنا توف اتم العين فوق قعنو يوفي تبغيش بحيت نكون كين كين تفرش بحيت لك ألف مرسيم المكفين قمام ميموت يشوع بن نون أفيلو إنان مكفين عشاب مريم بتتبع أفيلو إما سفوت على الأرض أفيلو إن بايون سلام أجنين بروش بتتنين من ملفتان ועוסקים בצרופי ציבור בראש הוא קף ואחר כך ישב או שישב ובייה מדעת להקליפו אחר כך להפוקה שנודע שישב תחילה הדעת שלא להקליפו טוב, אבותיי, ההלכה הזו, הרבה נכתב עליה. כותב מרן, כרכים המוקפים חומה ממות יהושע בן נון, קוראים בתתוו. יש פה במגילה דבר קצת שונה משאר המצוות. יש מצוות לולב, כולם עושים לולב. יש מצוות חנוכה, כולם עושים חנוכה. הגענו לפורים, לא, יש הבדל. זה גם הביאו. מה אתה חושב? רק אתה מביא? שמשמרך הרבי משיע. משנכנס אדר, מרבים בשמחה. כן? אז עכשיו, מה קרה כאן? מה קרה כאן? במגילה כתוב, אסתר ביקשה מהחשבראש אם על המלך טוב. מעניין, אף פעם לא היה לו טוב. כל פעם הייתה צריכה להגיד לו אם על המלך טוב. בן אדם ששואלים אותו כל הזמן, תגיד, עכשיו טוב לך? מה זה אומר? מסכן, אף פעם לא טוב לו, רק עכשיו אתה שואל אותו, עכשיו טוב? טוב, אם על המלך טוב, מסכן המלך. איך אמר לי אחד? אומר לי, יש אדם עשיר. אומר, מסכן, מה הוא עושה כל היום? רק שומר על הכסף שלא יגנבו לו, מסכן. כל היום הוא רק שומר, שלא יבואו גנבים, אני לא יודע מה לעשות, שלא יבואו גנבים, שלא יקחו לי, שלא יעשו לי זה, אני לא יודע מה לעשות. זה איזה חיים אלה? זה נקרא טוב? מי שבא לפה לשיעורים, זה טוב. עכשיו, אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת עשרת בני אמן יתלו על העץ. אז היא ביקשה ממנו, אם על המלך טוב, כן, כבר הרגו אותם. מה, אם הרגו אותם? מה אתה מפות בן אדם אחרי שהוא מת? לא, היא רצתה ש... לא, היא רצתה שיתלו אותם, אחרי שהרגו אותם. לא, זה... את המן תלו חי. אבל את עשרת בני המן, זה היה לאות של ניצחון, לתלות אותם. אז היא ביקשה מהמלך שיתלו את עשרת בני המן. האמת שכתוב שאנחנו קוראים את עשרת בני המן בנשימה אחת, להודיע שכולם נהרגו ונתלו כאחד. זאת אומרת שהיה פה עניין בעשרת בני האמן האלה, האמן הזה. אז עכשיו היא ביקשה שגם מחר יהיה ליהודים שבשושן את הדבר הזה להינקם מאויביהם. ממילא יוצא מכאן שאסתר, היא ביקשה שגם בתתוו יהיה ליהודים שבשושן ישועה. לכן נקבע
קבעה מגילה שכל הערים כולם יעשו אותם ביודלת. היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות יודלת. אבל בשושן יעשו בתדבב. כי שם היה נס כפול, נתנו להם יומיים. אז יהיה שם בתדבב. זה עיר הבירה, שושן. עכשיו מה הבעיה? טוב. אז יגידו בשושן יעשו בתדבב, בכל העולם ביהוד ד' חזק וברוך. מה קרה עכשיו? כרכים המוקפים חומה ממות יהושע בן נון. עכשיו איפה יהושע בן נון? איפה משה רבנו? איפה עכשיו? מה נהיה עכשיו? פורים עכשיו יש מרדכי. איך עכשיו נהיה לנו פתאום פורים? כרכים המוקפים חומה ממות יהושע בן נון. מה הולך פה? מי יכול להגיד לנו משהו? באיזה שיעור היית? ומה? היום יום הולדת? מה הבאת לנו? אריכות ימים ושנים בטוב ובנעימים בעזרת השם. טוב. אז עכשיו הבן איש חי אומר יעשה את זה יום טוב. חיים טובים. טוב, טוב. בוא נתחיל להגיד. אני אקצר ונקרא לכם את הבית יוסף. ואיקה למדק. שאלה. למה חילקו מצווה זו לימים חלוקים? למה עשו פורים? איזה מין דבר זה? אני עושה היום, אתה עושה מחר. איפה שמענו דבר כזה? מה זה אפליה? אמנון, תגיד ככה אתה מסכים שיעשו? אני אגיד אני אעשה חנוכה היום, אתה תעשה חנוכה מחר. מה זה? 60 שנה אתם עושים פורים, אף אחד לא נזכר לשאול את השאלה הזאת? למה אתה אומר זה יעשה פורים היום, זה יעשה פורים מחר? מה זה? פסח, כולם עושים באותו יום. סוכה, כולם עושים באותו יום. מה קרה? פורים, זה יעשה ביום הזה, זה יעשה ביום הזה. מה קרה? מה זה עכשיו יהושע בן נון? איפה מה זה ביהושע בן נון? שואל הבית יוסף, וקבעו יום מיוחד לפרזים, ויום מיוחד לכרכים, מה שאין כבשאר המצוות. ותראה צרן, שמפני שהיהודים היושבים בערי הפרזות, והיהודים שבשושן לא נחו מאויביהם ביום אחד, שהרי היהודים הפרזים נחו ב-14, והיהודים שבשושן נחו ב-15, אתם שומעים מה היה כאן? בואו תשמעו. אסתר, תגידו, זה עובד? אסתר מבקשת מהחשברוש, אומרת לו, אני רוצה גם מחר בשושן תיתן ליהודים. למה היא ביקשה את זה? מה קרה? עכשיו הוא נרגע, הכל בסדר, שהוא לא יחשוד... אבל עשו יום אחד, עשו יום אחד, הרגו את שונאיהם, כמו כל העולם, עשו מה שעשו, שלום על ישראל, נגמר. מה עכשיו אסתר אומרת לחשברוש? עוד יום. ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום. מה התשובה? מה שאומר משיח זה התשובה. המבצר של המן, איפה היה? בשושן הבירה. היה לו 400 ילדים. שמה היה את כל האש של הבחירות. שם זה היה, אז בכל הארץ, בכל העולם זה נרגע, אבל במקום שם היה חם, לא היה מספיק יום אחד, הם המשיכו לרדוף את היהודים. היהודים שבשושן לא נחו ביום 14, בכל העולם עשו להם טה-טה-טה, כולם פחדו, נרגעו. אבל בשושן, שם היה אש. אתם יודעים למה? כי ראו את המן על העץ. זה חימם אותם.
כיוון שהם ראו שהמן תלוי, אז לא נחו ביום 15, רק ביום 15 ביקשה אסתר מהחשברוש, תן לנו עוד יום לטפל בהם. לא נחו. רותחים, תראה אותם הולכים ברחובות אש. אולי הרגו את כולם. מי יודע? אבל עשר תלו. עכשיו, לא נחו היהודים ב-י"ד, בשושן לא נחו. איך יעשו יום פורים? איך בתוך מלחמה אתה תעשה פורים? אבל אתה לא יכול לקבוע את היום הזה. אתה תקבע בשושן, י"ד, כולם יודעים בי"ד היה עוד מלחמה. איך אתה יכול לעשות פורים? את השמחה, את החג, אתה עושה כשבאמת נחת. לא, השמחה שאנחנו עושים פורים, למה עושים? היה מלחמה, נושעו מהמלחמה, כשנושעת... לא כשהתבטלה הגזרה. כשנושעת באמת, הרי זה מה שהיה, היה גזרה גזרה, אבל... רק ברגע שהיהודים קבעו שיכולים, הגיע אותו יום ויכלו להתנקם מאויביהם ונחו, רק אחרי שנחו יכולים לעשות חג. אז באמת בכל העולם בי"ד נחו, נחו עושים חג. קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם. מתי שנחו מצוין, אבל אם לא נח, בשושן מתי נח? הוא רק בט"ו. אתה לא יכול בשנה הבאה לעשות פורים בי"ד. איך? אתה יודע שהיה שם מלחמה קשה בי"ד, איך תעשה יום פורים? כשנח, נחו מאויביהם, יעשו חג. אז אין מה לעשות. בכל העולם, מה תגיד? אולי נדחה את כל העולם לט"ו. לא, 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 לא. עד שהגיע הזמן שנחו ושמחו, מיד תקבע אותו לחג. אז זהו, אז היה פה שני דברים. אלה נחו בי"ד, ואלה נחו בט"ו. חייבים לחלק את זה לשניים. טוב, זה הקדמה. בינתיים זה רק נתון ראשון. שהרי היהודים שבשושן לא נחו מאויביהם ביום אחד. שהרי היהודים הפרוזים נחו ב-14. והיהודים שבשושן נחו ב-15. איפה זה כתוב? במגילה, מפורש. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו, וב-14 בו, ונוח ב-15 בו. ועשו אותו יום משתה ושמחה. בשושן היה שם מלחמות גדולות. היו רותחים, העמלקים. אז לא נרגעו. לא נרגעו. לקח להם עוד יום אחד בשביל שירגיעו אותם. ועשו כל אחד ביום מנוחתו משתה ושמחה. לפיכך, כשקבעו עליהם יום טוב לדורות, קבעו לכל אחד ביום שנח בו. עד עכשיו, בסדר, מובן. יש לנו שושן, יש לנו כל העולם. טוב. והושבו כל הכרכים המוקפים חומה לשושן, מפני שבה היה עיקר הנס. עכשיו שואל, שואל, וכי תמה, תינח לרבי יהושע בן כורחה דאמר דמוקפים חומה ממות אחשוורוש תליה מילתא. אבל לדעתנא דמתניתין דאמר ממות יהושע בן נון, הלו דמיה לשושן, אומר ככה. באו ואמרו, רק שושן תעשה, לא יהיה בולט מספיק. אז אמרו, כל מה שדומה לשושן, יעשו בט"ו. הרי תחשבו, כל העולם עשה כבר חג, קומץ קטן יעשו ביום אחר, זה לא יהיה לזה חשיבות. אז אמרו, כל מה שדומה לשושן, גם כן יעשו בט"ו, לתת חשיבות. כי עיקר הנס היה בשושן. אז לכן אמרו כרכים המוקפים כמו שושן, כמו שושן. אז
יעשו בתתבב, אז זה נקרא כרכים המוקפים בימות החשבי ראש. כן, יש מחלוקת בגמרא, אבל כאן מובן. למה מובן? מה שמוקף כמו החשבי ראש, כמו ששושן, אז יעשו כמו שושן. יופי. אבל שואל עכשיו הרן, איך הגיע עד יהושע בן נון? מה הקשר יהושע בן נון? אם היית אומר, כמו שמה שבשושן באותו הזמן היה, יעשו כולם המוקפים כמו שושן. אבל אם אתה אומר כמו יהושע בן נון, תחשבו רגע, יכול להיות מצב שבזמן שהיה כבר הנס בשושן, הכרכים האלה כבר לא מוקפים חומה. אז זה בכלל לא דומה לשושן. אז מה פתאום הגעת ללמוד יהושע בן נון? מה אתם אומרים? אז מה זה קשור? לא, אבל אתה אומר, מה שמוקף כמו שושן, יעשו בתתבב. אבל היום כבר הם לא מוקפים. אלה שהיו מוקפים בימות יהושע בן נון, בזמן שושן הרבה לא היו מוקפים כבר. אז מה אתה יכול לדמות אותם? מה פתאום אתה עכשיו מצרף אותם לשושן? היום הם לא מוקפים. היה בזמן יהושע בן נון היו מוקפים. מה התשובה? מה שאמר מי שיש לו יום הולדת. בוא נקרא. יש לומר, דהיינו טעמה, כדי לחלוק כבוד לארץ ישראל. לא יכול להיות שאתה תעשה מקום אחד בעולם שיהיה לו חשיבות יותר מארץ ישראל. אין דבר כזה. עכשיו ארץ ישראל כבר לא הייתה מוקפת חומה. למה? כי כבר שברו את החומה. הרי היה חורבן בית המקדש, מי יודע מתי היה חשבי ראש? מי יודע? חשבי ראש היה בערך... מי יודע מתי היה חשבי ראש? לא מספרים, מתי היה? חזק וברוך. בין לבין. מה זה בין לבין? אבל כמה שנים לפני בניין בית המקדש השני הוא היה? כמה? 25 שנה. נס פורים היה 70 שנה אחרי חורבן הבית. הראשון? בין הראשון לשני. התורה גזרה, וכולם ידעו את זה. אחרי שנחרב בית המקדש הראשון, כולם ידעו שבעוד 70 שנה ייבנה השני. כי התורה אמרה, הגלות שלהם יהיה ושבתה ארץ את שבתותיה, 70 שנה יהיו בגלות. אחרי 70 שנה יחזרו. בא אחשוורוש, ראה שעברו 70 שנה, אמר, אם לא נבנה בית המקדש, סימן, עשה משתה. לכן מי שהשתתף במשתה שלו, אחשוורוש, זה היה עונש גדול, כי זה היה, כל המשתה היה כפירה בקדוש ברוך הוא. אבל הוא טעה בחשבון, ולכן, באמת, הנה, בסוף בית המקדש השני נבנה. אז זה היה בין... כמה שנים הוא טעב? שבע שנים? בין בית מקדש ראשון. בין בית מקדש ראשון לבית מקדש שני, היה נס הפורים. עכשיו, כבר פרצו את החומה. הרי שחריבו את בית המקדש, פרצו את כל החומה. כבר 70 שנה עבר, הכל נעלם. כן, ופרצו חומות מגדליי, אנחנו שרים. אז עכשיו יוצא שירושלים, יוצא שארץ ישראל כבר לא מוקפת חומה בזמן שהיה נס פורים. נעשה את שושן יותר חשוב מארץ ישראל. אמרו חכמים, מה שהיה מוקף בימות יהושע בן נון. ובימות יהושע בן נון ישראל הייתה מוקפת. וכיוון שהייתה מוקפת, נכללת היום גם כן ביחד עם שושן, ואז ארץ ישראל, כולם יודעים,
הכי כיף לעשות פורים איפה? בירושלים. זהו. כולם רוצים להיות כמו ירושלים. הכי כיף לעשות בירושלים. זה היחידי. מה הכי כיף? טוב, טוב. אתה ראית גם את המן? וואי וואי וואי. זה אתה אומר זה בין אחרי בין עד עמלק. טוב, אז ככה אומרים שכיוון שלחלוק אבו לארץ ישראל ופירוש העניין, כדי איתה בירושלמי, ופירוש העניין, כמו שאמרנו, שכיוון, תשמעו מה שאני קורא, כיוון שהוצרכו לחלוק בין מוקפים לשאינן מוקפים, כשם שנחלקה שושן משאר עיירות, אילו תלו הדבר ממות אחשוורוש, הייתה ארץ ישראל שהייתה חרבה באותם הימים, נידונת כפרזים, והיה גנאי בדבר. לפיכך תלו הדבר בימות יהושע בן נון שתהיה נידונת ככרכים שאף על פי שעכשיו אין להם חומה כיוון שהייתה מוקפת ממות יהושע בן נון הרי דינה כאילו יש בה חומה כדאמרינן בגמרא. כן, אז עכשיו רק אני אסיים לכם ולמה תלו הדבר בימי יהושע. פה הבית יוסף מסביר על פי הרמב״ם, ככה עוד מבאר את זה יותר למה אחי פירושו, למה חלקו מוקפות ממות יהושע מי שאין על מוקפות, והיינו דה מסיים בה כדי שיהיה זיכרון לארץ ישראל בנס זה. ואם אינה שדיבר חילוק מטעם אחר ותאמר כדי חלוק לישראל ויהיה זיכרון לישראל בנס זה כאמר. טוב, אז כאן זה, בואו נראה, דקבע דמצווה הזו הוקבעה בזמן חורבנה של ארץ ישראל, ראו חכמים שבאותו הדור לעשות זכר לארץ ישראל בנס זה. אתם שומעים מה הפירוש? כשיש לנו עכשיו חורבן בית מקדש, רבותיי, תראו איזה דבר מבהיל. אומר הבית יוסף, מבאר על פי הרמב״ם ביאור יותר עמוק. מה הוא אומר? אומר, עכשיו בית המקדש חרב. קרה נס בפרס. אתה עושה חגיגות? בית המקדש חרב? יפה, אבל איך תעשה חג ובית המקדש חרב? כאילו שכחו את בית המקדש. אם אתה עושה משושן אלוהים אחרים, אתה עושה שם נס מיוחד? איך אתה יכול? התחלה של גאולה, בסדר. תכניס את בית המקדש בפנים. תעשה בתוך הנס של פורים, תעשה זכר לבית המקדש. אותו הדבר, רבן יוחנן בן זכאי, בלולב, מה פתאום שבעה ימים? לא היה דבר כזה. ולקחתם לכם ביום הראשון. למה זה שבעה ימים? אבל לא סתם, אנחנו שבעה ימים מברכים על הלולב. למה? כי בבית המקדש היו עושים שבעה ימים. בא רבן יוחנן בן זכאי ואמר, איך אנחנו נמחק את מה שהיה בבית המקדש? תעשה זכר לפחות. גם אתה תעשה היום שבעה ימים. וכולם ישאלו אותך, למה שבעה ימים? בית המקדש, תראו, בחג סוכות כולם זוכרים את בית המקדש. למה? הולכים לכותל לנעלי הבלולב, שבעה ימים. זכר למקדש. עשית נס, תכניס את בית המקדש בתוך הנס. תראו את הלשון שלו. כיוון שמצווה זו הוקבעה בזמן חורבנה של ארץ ישראל, כמה שהמצווה הזו קבעו אותה בזמן שנחרב הבית, חרב הבית, ראו חכמים שבאותו הדור לעשות זכר לארץ ישראל בין איזה, כדי אמרינן בפרק בתרא דראש השנה, דאית לה למעבד זכר למקדש. הגמרא אומרת, יש בזה עניין שאדם כל דבר יעשה זכר למקדש.
מה אנחנו עושים? זכר למחצית השקל שהיה בית המקדש. תעשו זכר. אין לך בית מקדש, בסדר. תעשה זכר למקדש. איפה יש לנו עוד זכר למקדש? מצאו מרור בלא ברכה, זכר למקדש, בימינו יחודש כליל הזקן. שהכל כאן באוקלנד בבת אחת, לקיים מה שנאמר, על מצות ומרורים יאכלו. כן, החתן עושה, שם איפה זכר לסגור את ירושלים. כל דבר, ברית, אם ישכחך ירושלים. אז יש עניין לעשות זכר. אתה תעשה פורים, ובתוך כל השמחה הזאת של פורים לא יזכרו את בית המקדש. אמר לך רבותיי, פורים איפה עושים? בירושלים. כל מי שעושה פורים בי"ד, ההרגשה שלו זה לא הפורים האמיתי. מחר זה של ירושלים, זה אמיתי. נכון? אז כאן עשו זכר למקדש, בתוך הנס הזה עשו זכר למקדש. ואילו לא היו מחלקים ביניהם, לא היה לארץ ישראל זכר בנס זה. מה זה? רגע. טוב, מה שאלת? זה הסיבה שעושים בירושלים את הדבר, זכר למקדש. כן. זכר למקדש. כך אומר בית יוסף, מדייק מהרמב״ם. אז איך נהיה זכר למקדש? כי כולם יודעים ששושן הייתה מוקפת חומה וארץ ישראל לא. אז איך ארץ ישראל נהייתה פתאום ככה? אז אתה זוכר את בית המקדש, שבזמן בית המקדש הייתה מוקפת חומה. ממות יהושע בן נון. כן, דבר מאוד מאוד יפה. זה כל הנושא הזה של תתבב, כרכים, מוקפים וכל זה. בואו רבותיי נתקדם להלכות. טוב, כרכים המוקפים חומה ממות יהושע בן נון. א', אני קורא א', אפילו אינן מוקפים עכשיו, זה כל העניין. אפילו שהם לא מוקפים, עושים בית תדבב, כולם שואלים, אבל עכשיו זה לא מוקף. אז למה אתה עושה בית תדבב? לא, אבל בזמן בית המקדש היה מוקף. זוכרים את בית המקדש. כן? זה כל הזמן יש לך זכר לבית המקדש, כי עכשיו אתה לא מוקף. אז מה קרה? תדבב, כן, בזמן בית המקדש היה מוקף. בזמן בית המקדש היה מוקף. ישר אתה זוכר את בית המקדש. אפילו הם בחוץ על הארץ, לא משנה. ואפילו הם בעשרה בטלנים, טוב, יש דעה שאם אין עשרה בטלנים, לא חשיב העיר הזו שתחשב... חברי כנסת? חברי כנסת לא בטלנים. לא. אלה לא בטלנים. אלה, יש להם עבודה יותר מדי. מה זה עוסקים בצורכי ציבור שבאים פה לשיעורים? כן, והוא שהוקף ואחר כך ישב. או שישב תחילה על דעת להקיפו, אחר כך להפוקר כשנודע שישב תחילה על דעת שלא להקיפו, כן, אז קוראים בתתבב, הלכה בית. בחיי הכפרים, הנראים, אימאים, אפילו אינם סמוכים, אני אבאר את זה בקצרה, יש לי את הפשט שאני מבין במרן,
נבאר את זה ככה. ויש מחלוקת, רבותיי, יש מחלוקת בראשונים. יש מחלוקת בראשונים. לגבי סמוך, אין מחלוקת. סמוך, כולם יודעים סמוך. כתוב בגמרא כמה זה סמוך? מיל, קילומטר. לגבי נראה, יש מחלוקת בראשונים. האם אני אומר נראה צריך להיות גם סמוך? או שנראה זה אפילו רחוק יותר ממיל. זה מחלוקת בראשונים. לא ברור בדברי מרן, איך מרן בדיוק פוסק. ממשמעות הבית יוסף משמע שכך מרן מסיק, שגם בנראה צריך להיות סמוך. זאת אומרת, סמוך, הנראה הזה צריך להיות גם כן סמוך. ואם הנראה יהיה רחוק, גם כן לא יוכל להצטרף למוקף. הפשט במרן, תראו, אני קורא, אני רוצה לקרוא, וכן הכפרים הנראים עמהם, אפילו אינם סמוכים כגו שהם בהר, או שסמוכים להם אפילו אינם נראים עמהם, כגו שהם בעמק, ובלבד שלא יהיו רחוקים יותר ממיל. אתה אומר, יותר ממיל רואים, אבל לא אז עכשיו מה שמרן כתב הוא בלבד שלא יהיו רחוקים יותר ממיל, על מה זה הולך? רק על הסמוכים או גם על הנראים? זה לא דבר ברור. זה לא דבר ברור. כי הוא מרן כתב או שסמוכים להם, זה משמע, זה הכל אותו דבר, או הנראה או הסמוך, בלבד שלא יהיו רחוקים יותר ממיל. מה המשנה ברורה מביא? אז המשנה ברורה אומר שזה הולך וממשיך המשנה ברורה תמשיך ויש אומרים ובנראה גם כן לא נחשב לכאן עם קשר רחוק יותר ממיל. צריך לדעת איך לפרש את מרן. הדבר הזה לא ברור. הדבר הזה לא ברור. ולכן האם מי שנראה והוא רחוק יותר ממיל, הוא כן מצטרף או לא מצטרף? חכם בציון גם כן הביא בספר שלו שכדאי שאם גם הוא נראה, אבל אם הוא רחוק ממיל, שיעשו ביוד דלת. לגבי רמות, היה מחלוקת גדולה. בהתחלה ודאי שרמות הייתה ביוד דלת. אני לא יודע מה שקרה, חכם עובדיה תמיד אמר שזה ביוד דלת. אבל היו כמה בתי כנסת שעושים בתתווה. אני לא יודע, עכשיו אני לא בדקתי מה קורה היום. היום כולם חוץ מבית כנסת אחד. והבית כנסת הזה... אינני יודע היום מה קורה, תשאלו את רבני המקום. תחילה, בדוק. נו, כולם עושים את זה. מה זה יעזור כולם? השאלה מה באמת המקום? האם זה סמוך או לא סמוך? טוב. אומרים למה לא באים ואומרים לו מה אתה יוצא את זה? קהילות קהילות. אומרים שהרב אמר תומך. נכון. נכון? כי חכם עובדיה אמר שברמות צריכים לעשות ביהודה לי. אתה אומר פעם. אתה אומר פעם. ישאלו את רבני המקום, כל אחד יעשה מה שהרב שלו בבית הכנסת אומר לו. זה טוב שנהיה לכם מחלוקת. זהו, מספיק, מספיק. זה תשים עליו, לא מראה. לא צריך את זה. השם ישמרך יעמדו חעמים. לא יודע. טוב, אז הוא אומר שסידרו את זה. אם סידרו את זה, והכל בסדר. טוב. כל אחד יעשה מה שאומר לו הרב שלו, די. סידרו את הכל. כן? רק אנחנו ביאנו את ההלכה. אנחנו רק אמרנו מה כתוב במרן, זה...
שני דעות איך להסביר את מרן. טוב. הלכה ג' רבותיי. אני קורא. נו. כפרים ועיירות גדולות מוקרחים שאינם מוקפים חומה בימות יהושע בימות קוראים ביהודה ל... תמשיך, תמשיך, ד' רב שיעור ספק אם יוקף בני יהושע אינה קוראים יהודה ל... יהודה ובן אליהון ולא יברך שיעור זמן קרא לרוב העולם. רבותיי, בטבריה מה עושים? מה זה? בטבריה? בטבריה בטבריה עושים... יש שני מקומות, יש הישן שעושים פעמיים י' ותת ו', ויש במקום החדש שעושים רק בי' אז טבריה היא ספק מוקפת חומה, למה? בגלל הים. בגלל הים, לא יודעים אם באמת זה חומה או לא חומה. היה חומה. גם כנראה... לא, אבל השאלה... גם כנראה חומה אחרת. נכון. בגלל הספק אנחנו עושים גם בתת ו'. אז שם עושים בט"ו ובי"ד. בעיראק היו עושים גם בי"ד ובי"ד וט"ו. גם ספק, ספק מוקפת חומה. כותב מרן, כותב מרן, קוראים ביומיים אבל מברכים רק בי"ד. למה? כי זה ספק. מה קורה, מה קורה אם יש עיר שהיא לא מוקפת חומה, אבל היא סמוכה ונראית לעיר שספק מוקפת חומה. למשל, טבריה. בנו עכשיו קריה חדשה בטבריה למעלה. זה סמוך ונראה לטבריה. אבל טבריה היא לא מוקפת חומה, היא ספק מוקפת חומה. האם גם בקריה למעלה יקראו ביומיים י' ות"ו? חכם בן ציון הביא את זה ואמר אם זה רק זה קרוב לעיר שספק מוקפת חומה לא יעשו את זה, גם הוא לא יהיה כמותו והוא יהיה רק בי' זה מה שאני אמרתי ויהיה רק בי' זה קשור ספק. אז ככה. כן. רבי משה שואל שאלה. בא בן אדם בירושלים, הוא גר בירושלים. כן, אני אומר, שנייה, הוא גר בירושלים, הוא כבר לא יכל לחכות לפורים, אמר אני קורא מגילה בי"ד, זהו. מה, בבני ברק יקראו מגילה, אני לא אקרא? דקה מגילה קרה. יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? התשובה הפשוטה, מי שנענע בלולב יום לפני סוכות, יצא ידי חובה או לא? לא, אבל לא, לא יצא מי"ד רבותיי, כתוב במגילה כתוב במגילה והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. מה זה והחודש? אומרת הגמרא, כל החודש כשר לקריאת המגילה. היום, היום זה כבר א', יכול לקרוא מגילה. אבל לא פסקו את זה להלכה, אלא במצב של דיעבד גדול גדול, שאדם הולך עכשיו למדינת הים, ולא יהיה לו אפשרות לעשות בשום פנים ואופן פורים, לא בי"ד ולא בט"ו ולא בשום דבר. מה זה? יקרא מגילה היום לפני שיוצא, ולא יברך. אני קורא לכם, בן עיר שהיה בספינה או בדרך, לא, זה משהו אחר. המפרש בים והיוצא בשיירה. איפה קורה?
ואינו מוצא מגילה להוליך עמו. אני קורא. יקראנה ביוד ג' או ביוד ב' או באחד עשר בלא ברכה. ואם אי אפשר להמתין עד ימים הללו, יש אומרים שקורה אפילו מתחילת החודש. אבל זה בדיעבד. אומר הרמ"א, אבל אם אחר כך הזדמן לו המגילה, חייב לחזור ולקרות אותה. יוצא מכך שמי שעשה תדבב שקרא מגילה ביוד ד' זה לא יעזור לו. הוא יהיה חייב לקרוא בחזרה מגילה בתדבב כי זה החיוב שלו. למה לא תקרא? אין דבר כזה שאתה קטע, עוד לא הגיע החיוב שלך. מה אתה רוצה להגיד שבדיעבד יצאת ידי חובה, אבל עכשיו אתה צריך לעשות לקראת חילה? תהיה צריך לחזור ולקרות את המגילה בתדבב. אבל אולי על הברכה יהיה לנו בעיה עם הברכה שישמע מהשליח ציבור. אבל יהיה חייב לקרוא מגילה בתדבב. אם הוא קרא ביהודה לב בגלל שלא היה לו אפשרות, הוא היה חייב לטוס או משהו, זה בסדר. אפילו שהוא בירושלים. זה משהו אחר, זה אמנו. אמנו, מגילה מתחילת החודש אתה יכול לקרוא אותה, אבל רק בדיעבד. איפה אנחנו? ד' קראת. טוב, בן עיר שהוא ספק, טוב. היי, מי קורא היי? בן עיר שהלך לקרוא, בן קרא שהלך לעיר, אם היה דעתו לחזור למקומו, בזמן טוב, רבותיי, ההלכה הזאת לא קשה מאוד. בפשטות מלשון מרן, מרן מפרש את, כותב את ההלכה כמו שהוא פירש את זה בבית יוסף, אבל הרבה מהאחרונים לא הסבירו את זה בצורה הזו. יש בהלכה הזו הרבה הרבה פרטים, הרבה הרבה דינים, הרבה מחלוקות. בפשטות בלשון מרן, זה תלוי זמן קריאה. השאלה איך אנחנו מסבירים את זמן קריאה. זמן קריאה שהוא נמצא, שהוא חייב בזה, או זמן קריאה במקום השני שהוא הלך. הדבר לא פשוט בכלל. הכי טוב, תקבע את עצמך מלפני פורים איפה אתה. אם אתה משחק, אתה נכנס לבעיות, אין לך מה לעשות, תקרא את המגילה בלי ברכה בשני הימים. כי מי שעכשיו, בדוגמה, אתה גר בירושלים, ואתה בליל פורים הולך לבני ברק. אבל דעתך לחזור לירושלים. מתי? איזה ליל פורים? ליל פורים שלנו? ביום, כן. אבל דעתך ביום לחזור לירושלים. אז הרבה מהפוסקים אומרים, אם בעלות השחר אתה תהיה בבני ברק, אתה מתחייב בבני ברק. בפשטות לשון מרן זה לא. כי אתה שייך לירושלים ואתה רוצה לעשות פורים בירושלים, אתה לא משתתף איתם. אז הדבר הוא בספק. הוא לא פשוט בכלל. יקרא מגילה, אבל בלי ברכה, כן. ישמע מגילה בלי ברכה. טוב. לא פשוט. לגבי כל שאר המצוות גם. עדיף שאדם יסדר את עצמו, אם הוא ביוד ד' ביוד ד', אם הוא בתתווה בתתווה, אל תרקוד על שני חתונות. כן. למה בדיעבד? לא, ברמות הם הלכו. לא, בוא תשמע רבי משה, בוא אני אגיד לך, רגע. בוא אני אגיד לך תשובה. אדם שהלך לרב ושאל את הרב שאלה. הדין כך, מה לעשות? הדין כך. הרב אמר לו, אתה, אני פוסק לך את ההלכה שלך ככה. גמרנו. לא, כשיש, ידע, כשיש מחלוקת, הרי מההתחלה היה מחלוקת על רמות. היו רבנים שאמרו ביוד ד', היו רבנים שאמרו בתדבר. מי שעשה כמו הרבנים האלה יצא ידי חובה, מי שעשה כמו הרבנים האלה יצא ידי חובה. זו התורה שיש לנו היום. אנחנו, ניתן לנו עכשיו בדור, בגלות, את התורה עם מחלוקות. והבן ישעיהו מביא על זה גם סיבה למה זה ככה. שמה? הרב עובדיה אמר ביוד דלת. כן? לא בדיעבד, בגלל שהרב עובדיה אמר שפה ברמות זה רק ביוד דלת. ואם אתה תעשה בתתווה, לא עשית כלום.
אז ליהוד כל פעם, עכשיו תשמע רבי משה, כל פעם שיש מחלוקת אם ביהוד או בט"ו צריכים לעשות ביהוד כי זה יהוד זה נקבע לרוב העולם לכן מי שעשה ביהוד זה היה תמיד לכתחילה, הכי לכתחילה כן, ודאי זה עד היום מה שהרב עמר אומר למה הרב עמר אומר צריכים להמשיך לעשות ביהוד אומר כיוון שזה במחלוקת דבר שהוא במחלוקת צריך לעשות ביהוד כי יהוד נקבע לרוב העולם והיה זה דעתו של חכם עובדיה טוב, הלכה וב נו, עכשיו זריז מה, איפה אנחנו? יום כתבו עד יום אחד בשבת, זין, תמשיך. אפרש ביד ויוצא בשיירה, ואינו מפשיר מגילה לרבי חימו. יקרא אלה בי"ג או בי"ב, או באחת עשה בלו ברכה, ואי אי אפשר להמתין עד הימים הללו. יש אומרים שקורא אפילו שקראת החודש. אגב, ומי הוא? אם יזדמן לו אחר כך מגילה, עוזר וקורא אותה ביום י"ד. אפילו תחילה ביום ג', כל מקום. שלא בזמן ה... נו, הלכה חד. רגע, רגע, תן לעוד אחרים. בן איש היה בשכינה או בדרך ולא היה בידו מגילה, ואחר כך נזמנה לו בט"ו. שמעתם? זו הלכה מחודשת. אומר אדם שהוא צריך לקרוא בי"ד. אבל לא היה לו מגילה. לא היה לו מגילה. לא יכל לקרוא. אין, לא היה לו. מה? לא. גם את הסיפורים האלה צריכים לספר לכם. הוא חשב לעשות פורים בי"ד. ביום י"ד נאנס, לא צריך לקרוא מגילה. היה חולה. לא יכל לקרוא מגילה. התעורר בט"ו. אבל הוא בי"ד. אבל הוא בעיר, הוא לא במוקפים. נו, אבל עבר לו הזמן שלו, זהו. זה החידוש. אומר מרן, כיוון שט"ו זה עוד זמן והוא היה אנוס, אני אומר לו, תקרא מגילה בט"ו. שלא יפסיד בכל זאת, כך זה ההלכה. אבל מה בלי ברכה? למה? כי עבר זמנה. אלא מה? כיוון שזה זמן עוד למקומות אחרים, תכלול את עצמך בתוך הנס, תקרא מגילה. בדיוק מה שקרה לי. מה? מה שקרה לי, אני הייתי בסבא. או. י"ד, זמן כן. אני לא הייתי מישהו. מה לא היית? לא הייתי מישהו, לא היה לי זמן. כן. ואיפה שהיית בט"ו, איפה זה היה? לא בירושלים. אז תקרא בט"ו, אבל בלי ברכה. תרפ"ט, רבותיי, בואו נתקדם. מי קורא? משוחררים. ומחנכים את הקטנים. לקרוא את ה... כן, גם נשים חייבות במגילה. למה? מה פירוש היו באותו הנס? המן גזר גם להרוג אותם. אז הם גם כן בנס. לא, אבל אומרים שבמלחמה שהיה בי"ד, הנשים לא השתתפו. אז הם לא לקחו סיכון. מה זה קשור? אבל... הנס של הושעו. גם על הנשים, זה נכון. אז הגזרה הייתה גם על נשים. הנס במלחמה שניצחו. כן, אבל זה... הנס הוא עצם זה שהתבטלה הגזרה. ככה אמר הרב ישראל. כן.
על ה... כן? וגם את הקטנים מחנכים לקרות אותה. למה? גם את הקטנים הוא רצה להרוג. אם הם היו עם כובעים כמו של החרדים, כן. נו, הלכה בית. איפה אתה? בית. תמשיך, תמשיך. בית, בית, תמשיך. אחד. טוב, אז עכשיו, גם מי שקורא, או שמי ששומע ממי שקורא, יצא ידי חובתו. חורה, אולי נגיד, יש לנו בניין, 100 דירות. יקחו חנוכיה אחת, ידליקו בשביל כל הבניין. זה מועיל? לא, יישוב טוב. יש בניין 100 דירות. לא, אי אפשר. יקחו חנוכיה אחת בכניסה של הבניין, ידליקו, יגידו זה בשביל כולם. 100 דירות בשביל בן אדם אחד? לא, 100 אנשים. אה, 100. אז שצריכים לעשות נס, כל אחד צריך לעשות פרסום הנס. אותו דבר במגילה. בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, כל היהודים צריכים לעשות פרסום הנס של המגילה. כל יהודי ויהודי. אז איך יכול להיות שיבוא חזן, יקרא מגילה לכולם? כל אחד צריך לקרוא מגילה. אתה עכשיו אומר קורא איתו, אני מדבר, אני מדבר, אתה לא קורא, אתה רק שומע. הרי אתה צריך לעשות פרסום הנס. איך זה מועיל? אלא, והוא שישמע ממי שהוא חייב בקריאתה, כיוון שגם החזן חייב, וגם אתה חייב, שומע כעונה, ואז יוצא ידי חובה, אבל... אם אתה שומע מגילה ממי שלא חייב, אפילו שאתה שומע את המגילה, אתה לא יצאת. למה? כי אתה צריך לעשות פרסום הנס. כשהחזן חייב והוא קורא את המגילה ואתה שומע, זה כאילו אתה קורא ואתה עושה את פרסום הנס. כן. אבל מה? תכף אנחנו נגיע להלכה. רגע, רגע. אני, טוב, ראיתי את זה בפנים, אבל בעיקרון, כן, רבי משה, כמו שהבעל וקורא לנשים, רגע, רגע, שנייה, נעזוב את הברכה. בא עכשיו הבעל קורא לאשתו בבית, היא חייבת, כן, הוא כבר שמע בבית הכנסת. אלא, כמו שופר, אתה כבר יצאת ידי השופר, אבל עכשיו האנשים לא שמעו שופר, אתה יכול לברך להם ולתקוע. עדיף, כתוב עדיף שהם יברכו. אותו דבר, כן, אותו דבר במגילה. אם יש אדם שהוא חייב, ואתה רוצה לקרוא לו מגילה להוציא אותו ידי חובה, עדיף שהוא יברך. אם הוא לא יכול לברך, תברך אתה. אבל לנשים יש מחלוקת אם מברכים להם או לא מברכים להם. חכם עובדיה אומר אפשר לברך. אבל ראשונה
הוא מדבר על כל הברכות. הבן איש חי הביא שהמנהג לא לברך לנשים. אבל הרבה אחרונים היום אומרים, אם האישה היא חכמה ויודעת לשמוע את המגילה, אז אולי מועיל. ואני כשפעם אחת, רק פעם אחת קראתי לנשים, אני משאיר את זה עוד על נשים אחרים שעשו את העבודה, אבל באתי, אמרתי, מה אני אברך? פתאום קמה אישה אחת, אני יכולה לברך? אמרתי לה, תברכי. למה לא? בבקשה. ברכה וקראנו, נגמר. אז אמרתי, יש בזה מחלוקת. הוא אומר, עדיף שהם יברכו, אבל אם הם, כולם בורות, מה הם לא יכולים לברכו? אם הם בורות, מה אתה מברך להם? אז זה נשמע, אני יודע לשמוע. מה? לא הבנתי, עוד פעם. נו. לא, האיש יכול לקרוא והיא תשמע. בלילד. טוב, איפה הגענו? איפה הגענו? טוב, הלכה ג' תקרא, תקרא ג' מהר, עד שהרב יבוא, נו. אני ממש ממהר היום גם. טוב, בכבוד הרב, בכבוד.